הרדיו הבינתחומי. בינתחומי. 106.2 FM. יובל ג'ובהר גיל מבקר מסעדות, הוא אכל באמת כבר את כל המנות, אצל שימון מרקים ביועזר תסטק, גם לשניצל בבת ינקודות כבר חילק, הוא פותח שולחן, שותה עוד בקבוק, החיים מסתתרים בין פינוק לפינוק. יובל ג'ובהר גיל בוחן תליכלוך ושומר על פרופיל לגמרי נמוך, בצלחת העגל נימוך וחמוד, את העת הוא מסתיר לו לצאת החשוד, הוא נותן קבלה וקריצה למטבח, שירגישו לרגע שתאמן להם פח, ביסק סרטנים ובטן חזיר, ארנבת שלמה וטרפל מריר, הוא פותח את הלפטופ, כותב ומטיף, איך אין גישה לנכים ואפריטיף, הוא טעם כבר הכל והאדישות הופך את גורמי מעניין לפשוט, הוא מזמין חברים שלא מפעם שיוסיפו קצת אור על בלוטות הטעם, וכשהם מתרגשים שהאוכל חינם הוא מחייך בנימוס, בפנים הוא נרדם, צולל אל עצמו איזו שגרה, פרה זה פרה זה פרה זה פרה. אז בערב אחד הוא יושב וחושב, האם יש פה עניין, האם יש בו לב, ומאיפה הגיע לא התאווה, הרי הוא כמה דורות אחרי אדם וחווה, הוא עובר עם עצמו מה לא טעם, הוא מגיע מהר לבשר האדם, אז בגוגל תמונות שם על גוף האדם, אך האם יש לו אומץ, האם יש לו דם? טוב יובל ג'ובהר גיל הוא כבר ילד גדול, הוא אכל כבר הכל ולא מאתמול, העת יתעד, הסיפור יסופר, הגוף למדע, הפנים למחר. אז יובל ג'ובהר גיל בוחן את השולחן ושולף בלי לחשוב שוב וויסקי סקוטי ישן, כך עם מוזיקה קלאסית או מאומם, טמפרטורת החדר זה לא קר ולא חם, הוא לוקח אוויר, מכין את העת, זה הטור המושלם, הוא מגיע כעת. הוא מתחיל מהתנוך ואוכל עם שקדים, איברים ביולוגיים די נחותים, אך מופתע באמת, זה טעם מורכב כמו החיבור בין הקיץ לסתיו, הוא מחליט שילך עוד צעד נוסף, את הבטן חותך עם סכין המטבח, הוא מכניס את היד לכיס המרה, הכבד והתחול יוצאים בשירה, והוויסקי בינתיים איבד את הערך, הוא מזג לעצמו מהמים בברך, טעמים מוכרים אבל יופי של טוויסט, כותב עם העט ומחזיר אל הכיס, שולף את הלבלב, זאת צורה של הגס, בדיוק מה שחשב שבתי, רירי אבל כעס, הוא מניח כליה על מצע של שיער, הוא הפסל, מרכיבים הם חמר, הוא מעט התעייף, קשה להקל, העת עוד כותב כשיובל ג'וב נופל, ומן הרצפה את עין ימין, הוא לועז ויורק את הרשתית כמו גלעין, הוא מאוד מסוחרר מדם ובשר, גופי הוא שדה ואני העיקר, הוא מרגיש בהחלט הוא בדרך לישון, אז יובל ג'ובהר גיל תופס את הלשון, העת עוד כותב אך אתה מוגבל, אני לא האמנתי שאני מסוגל, והיד נעצרת בזמן המשפט, יום שישי לא הרבה לפני השבת, הוא עייף וכואב אך היצר תאב, אז יובל ג'ובהר גיל תופס את הלב. בעלייה כשעבר את הקוץ ישו עברון
ודן בן אמוץ מקבלים את פניו כשמעל מתנגן החלק השני בתשיעית של שופן. יובל ג'וב הרגיל, עשית את זה, ביקורת על אוכל ברמת מחזה. יובל ג'וב הרגיל מבקר מסעדות, הוא אכל באמת כבר את כל המנות. לא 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 לא, פרה זה פרה זה פרה זה פרה זה פרה זה פרה זה פרה. הרדיו הבינתחומי 106.2 FM.